אנחנו חוזרים לתרי"ג מצוות בעזרת השם. אנחנו דיברנו בפעם האחרונה שהיינו בנושא של התרי"ג מצוות, דיברנו על המצווה של כיבוד אב ואם. אנחנו עוברים למצווה ל"ד, שלא להרוג נקי. כתוב בתורה לא תרצח, זה אחד מעשרת הדיברות. אסור להרוג שום נפש מישראל ואין חילוק בין קטן שיצא ספק נפל לבין גדול או חירש שוטה וקטן אפילו שאינם בני מצוות כל אדם שחס ושלום מאבד נפש מישראל עובר בלב חמור מהתורה של לא תרצח ולכן צריך להיות מאוד מאוד זהירים בדברים האלה לפעמים השם אצלנו, מתוקף כל מיני נסיבות שאנשים שומעים או רואים כבר נהיה קלות דעת בעניין הזה של הרציחות ואנשים לפעמים מרוב שהם רואים סרטים כאלה ורואים כל מיני דברים החיים נהיה להם כמו סרט הם כבר לא מבינים אפילו מה קורה, השם ישמע זה דבר נורא ואיום כמה אדם צריך להיזהר שהדברים שמסביבו לא יטעו אותו. ולצערנו הרב, היום הילדים הקטנים, הצעירים, מראים להם כל מיני דברים מוזרים שהם כבר מאבדים את השיקול דעת האמיתי. הם לא חושבים בצורה נכונה. לכן אדם צריך להיות מאוד מאוד זהיר בעניין הזה, חס ושלום, שלא להקל דעת. יש אנשים, וואלה תיזהר, למה? אם יתפסו אותך, אוי ואבוי. כמה שנים הוא יושב בכלא. הכלא זה הבעיה. עברת פה באיסור תורה חמור מאוד. באת, הכלא זה, איך אומרים, זה עוד <laughs> הדבר הקל אשר אצלנו. אבל צריך להיזהר בדברים כשלעצמם. צריך להיזהר. עכשיו, אין הבדל גם כן באיזה צורה חס ושלום זה נעשה. לצערנו הרב, אחת התופעות האיומות והנוראות שיש בעם ישראל זה התופעה של ההפלות. עושים הפלות וחושבים שלא עשו שום דבר. למה? הם אומרים לא, מה, מי רצח נפש? איזה נפש? על מה אתה מדבר? זה לא נקרא בגדר רוצח. הוא לא רצח אף אחד. אבל באמת מי שמסתכל בספרי הפוסקים רואה שגם זה נכנס לגדר של רציחה, נטילת נפש. זה שאתה לא רואה את העובר מול העיניים שלך והוא לא יכול לצעוק ולהתנגד אליך זה לא אומר שאתה לא לקחת נפש מהעולם ואין שום היתר לעשות דבר כזה לכן צריכים להיות גם בזה מאוד מאוד זהירים רבותיי כל דבר כזה צריך שאלת חכם של תלמיד חכם ותיק תלמיד חכם בעל שיקול דעת שיודע את הכללים בהלכה מתי מותר ומתי אסור ואם בכלל מותר. יש היום כל מיני בדיקות גנטיות שעושים לנשים בהיריון. עושים להם אולטרסן כזה ואולטרסן כזה וככה, ואז הרופא משאיל את זה ככה כלאחר יד. הוא אומר לה, יושב תשמעי, שמה צריך להסתבך עם כל הבעיות האלה? בואי, אנחנו נאשר לך הפלה ונגמור את הסיפור. תגיד לו, תקרא לילד בשמו. אנחנו... נאשר לך רציחה ונגמור את הסיפור מה אתה קורא לזה הפלה אתה קורא לזה כל מיני מילים כאלה היום הם כבר למדו שיטה <מחבשה> זה שיטה חדשה של מכבסת מילים איומה ונוראה פעם היו אומרים בחדשות אתה יודע עשו כך וכך עבודות ביום שבת עשו עבודות ביום שבת <מחבש> אז אנשים שאומרים אה עבודות ביום שבת די זה כבר מוגזם איך אפשר היום זה נהיה מעודן, עשו עבודות בסוף השבוע. אומר, אה, בסוף השבוע, בסדר, אבל לא חיללו שבת. אומר, לא, עכשיו שלום, לא חיללים שבת. עושים עבודה בסוף השבוע. אומר, טוב, אולי זה לא בסדר, אבל זה לא כזה נורא. זה לא נורא. זה לא מצלצל לך באוזן כזה נורא, כי זה בסוף השבוע, זה לא שבת. הם למדו, הם כל דבר עושים לך מכבסת מילים. שמעדנת את החומרה של הדבר, ואז גם אנשים שהם יראים ושלמים, שמבינים כמה הדברים האלה חמורים, הוא אומר, תשמע, זה לא, אתה עושה מכל דבר סיפור. אי אפשר להפוך את כל העולם למאה שערים. מה אתה עושה מכל דבר בעיה? מה זה זה מחללים שבת. מה אתה מדבר? הוא אומר, לא, לא אמרו שבת. זה היה בסוף השבוע. הוא מתי נראה לך שזה היה? הוא אומר, אולי ביום שישי בן השמשות, אולי רבנו תם, אולי משהו, מה זה זה שבת. הם החליפו את השם, השם אצלנו, גם פה, מה הם אומרים? הם כבר לא אומרים, נעשה לך הפלה, הפסקת הריון, אה, זה לא הפלה, לא, זה גם לא רציחה, לא, לא, חס ושלום, זה הפסקת הריון, זהו, אה, בסדר, חשבתי שזה כזה חמור, אז זה לא כזה חמור, לא, לא חמור, בסך הכל, בוא נהרוג אותו, השם ישמור, ואתם יודעים כמה טעויות יש? אתם יודעים כמה טעויות איומות ונוראות זה אי אפשר להאמין אי אפשר להאמין <מח> היום כבר אנשים קצת איך אומרים נכנס להם למודעות אבל לא כולם מודעים לדברים האלה הם באים ואומרים תשמע זה יש לו מוח קטן יש לו ככה אז יש לו ארבע רגליים יש לו שתי רגליים יש לו חסר לו יד חסר לו היה אצלנו בכולל אברך אחד אשתו הייתה מעוברת עשתה אוטרסן פשוט, לא סקירת מערכות וזה דברים הרבה יותר מורכבים ששם הטעויות הרבה יותר גדולות אז זה היה סקירת מערכות, עשה אוטרסן פשוט, אומרת שמעי התינוקת בלי יד תקן בחשבון התינוקת בלי יד מה, בשם שמו, מסכנה, איזה מה עבר עליה כל ההיריון, כמה סבלה, כמה בכתה, כמה הצטערה שאלנו את הרב עובדיה, <סיע> אמרו לו הרב מה עושים? אמר לא לעשות שום דבר, מה? תינוק בלי יד מותר להרוג אותו? לא הבנתי, עכשיו יש תינוק בלי יד אמא שלו אומרת, שמע, אני לא יכולה לראות אותה ככה, אני ממש בצער אז מה את רוצה לעשות? ואת לא יודעת בא בעלה אומר לה, מה, יש פתרון פשוט בלילה כשהיא ישנת נקשר לחבל על הגרון, נחנוק אותה ונתפטר ממנה, זהו מישהו יעשה דבר כזה? בחיים! היא תשמע את בעלה אומר דבר כזה, תהרוג אותו מה אתה, אתה משוגע? מה אתה מדבר? אה, זה אחרי שהיא נולדה, היא מבינה וזה שהיא בתוך המעיים שלה ולא יכולה להתנגד ולא ראית אותה, מותר להרוג אותה? מי התיר דבר כזה? אז הרב אמר, לא לעשות שני דבר, בעצם השם הכל יהיה בסדר. ככה הרב אמר. טוב, אחרי שעברו כמה חודשים שהגיע זמן הלידה, נולדה, האמא הייתה בפחד אימים. פחד אימים. אחרי שהיא ילדה, היא לא פותחה את העיניים. שואלת את המלדת, תגידי, הכל בסדר? אומרת לה, כן, איזה חמודה, איזה ילדה יפה, איזה... לא ידע מה אמרו לה. Pedro, מה החמודה? הכל בסדר? כן, בסדר, מה אתה רוצה? תראי אותה, הנה היא מסתכלת. כולה בריאה בשלמה, יש לה ידיים, יש לה רגליים, יש לה הכל, אין לה שום בעיה. הוא לא יכול לסבול הבעל. הלך לרופא, אמר לו, דוקטור, חצוף, אתה רוצה להרוג את הילדה הזאת? מה זה אומר שאין לה יד? הנה יש לה ידיים, יש לה הכל, מה אתה אומר שאין לה יד? באדישות, הוא אומר, תשמע, אנחנו בסטטיסטיקה חמש אחוז סטייה. אתם יצאתם מהחמש אחוז, היה לכם מזל. זהו, ככה, כאילו פשוט, לא קרה שום דבר. הם תמיד מגינים על עצמם, יש להם הגנה. הנה, יצאתם מהחמש אחוז. רבותיי, החמש אחוז הזה, זה טעות. זה לא נכון. למה חמש אחוז צייע? אתם יודעים למה? כי את התשעים וחמש אחוז הם הרגו. והחמש אחוז שנולדו, והם נולדו בריאים, אז הם אומרים לך חמש אחוז. בואו נראה אם הייתם משאירים אותם אם זה היה חמש אחוז או חמישים אחוז של סטייה זה שקר החמש אחוז הזה, זה לא נכון, זה סטטיסטיקה מוטעית הם איך הם עושים את הסטטיסטיקה? לאלה שלא שומעים להם להפסקת הריון קרי הפלה, שזה אומר רצח אז הם משאירים את הילדים ומתוכם יש חמש אחוז סטייה וכמה אחוזים שהיו בריאים והרגתם אותם? כי אתם חשבתם שהם לא בסדר איפה כל האחוזים האלה? את זה הם לא מחשבנים. אומרים לך חמש אחוז סטייה, השם מצילנו. דברים איומים ונוראים. קרה לנו כאלה מקרים עשרות, עשרות. בזמנו, חכם מצילנו באשר לעלות השלום. כמה פעמים היינו שואלים אותו, הרב קרה ככה, הרב קרא, מה עושים? ואז עזוב, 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 הכל יהיה בסדר. היה אחד, היו לה תאומים. אז אמרו לה, תשמעי, לאחד מהם יש רגליים, לשני אין רגליים. תקראי בחשבון. זה המצב. באו לחכם מן ציון, אמר להם, אני אומר לכם, שניהם בריאים ושלמים, על אחריותי. הוא אמר יותר מזה, אם אחד יהיה בלי רגליים, תביאו אותו אליי, אני אגדל אותו. ככה אמר לאמא אימא. טוב, אימא, שמעה לרב. אחרי שנולדו, שני תאומים בריאים, שלמים, הכל, אין שום בעיה, לא חזר כלום דבר. אמרנו, איך עמדתם בין הרגליים? מה התברר? הרגליים של האחד היו אחרי הרגליים של השני, הסתירו אותו, אז אמרו, לא, אחד יש רגליים ואחד לא רגליים. איזה דברים, השם אצלנו, ככה רוצחים אנשים? אדם שבי רגליים, מותר לרצוח אותו? איפה שמענו כזה דבר? לכן רבותיי, כמה צריכים להיות זהירים בדברים האלה. תשמע לחכמים, אל תעשה דברים. הם טועים. הייתה אישה אחת, אמרו לה, תשמעי, יש לך בן. אנחנו רואים, לא יש לך בן, זהו. בטוח? <laughs> כל רופא בא, אומר לה, שמעי, גברת, מה, את, כמה פעמים ברצינות להגיד, יש לך בן, זהו, מה? הלכה, קנתה לו עגלה כחולה, קנתה לו בגדים של בן, קנתה לו הכל, נולדה בת. אמרתם שזה בן, קניתי הכל בשביל הבן. אמרו לו תחליפי, מה אני אגיד לך? מה זה מה אני אגיד לך? כמה פעמים שאלתי אתכם. נו, מה, תגיד לי אתה דבר כזה. מה, זה לא יאומן. לא יאומן, ממש לא יאומן. ואומרים לך, זה בכזה ביטחון, שאתה כבר אומר לעצמך, אני מטומטם כנראה, מה, איך יכול להיות? תראה איך הרופא מדבר, הוא מדבר ביטחון גמור זה נורא ואיום עכשיו, בן, בת השם ישמור אותם כולם שיהיו בריאים ושלמים שיהיה להם מזל טוב וחיים טובים נו, בסדר, אז הרוויח את הכסף של הברית אבל כשאתה מדבר על אנשים חס שלום עם כל מיני מומים שהם אומרים דברים שמפחידים את האנשים אומרים להם דברים איומים ונוראים בסוף מתברר לא דובים ולא יער, שום דבר בשביל מה? לכן הרבה מהגדולים אומרים, תעזוב את כל הסקירות האלה, סקירת מערכות, כל האולטרסן מורחב, כל הדברים האלה. למה אין נפקא מינא שאתה עושה את זה? למה? אתה עושה את זה, הרי בסופו של דבר אסור לנו לעשות שום דבר. אסור ליטול נפש של בן אדם. אז מה אתה עושה את זה? רק להכניס את עצמך לדאגות וכל מיני בעיות, וכמה שהסקירות יותר מעמיקות, וכמה שהן יותר מורכבות, ככה הטעויות שלהן יותר גדולות. ומכניסים את ההורים ללחץ, אתה רואה, מסכנה אישה, במקום שתהיה שמחה וטובת לב, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לה פרי בטן, עומדת ללדת, תהיה שמחה, כל ההיריון, היא בלחץ, היא לא יודעת מה לעשות, היא לא יודעת מה יקרה, מה יהיה, איך יהיה, מה יהיה, מה, מה, מה שם אצלנו נו, וכמה פעמים היה, שהיה באמת בעיות, היו בעיות, ולא עשו שום דבר, אחרי שהם נולד, איך אומרים, הקדוש ברוך הוא נתן אותו, הקדוש ברוך הוא לקח אותו. אבל אתה לא רצחת. אתם יודעים כמה נשים מסכנות שעברו תהליך של הפלה כי הסיתו אותן, דיברו איתן ועשו להן, אחרי זה לילות שלמים לא יכלו לישון. כל הזמן היה בא להן בראש מי יודע איזה ילד הם רצחו, מי יודע איזה ילדה הם הרגו, מי יודע מה הם עשו. ואתם חושבים שהנשמות של הילדים האלה יושבות בשקט? הנשמות שלהם שרצחו אותם הן עומדות ככה בצד? הן מתנקמות באנשים שעשו את זה. לכן אדרבא ואדרבא, כשאתם מכירים נשים כאלה או אנשים שהם מסכנים, יש להם כל מיני בעיות, תעודדו אותם, תחזקו אותם, תשלחו אותם לאנשים שמבינים, שיודעים איך להסביר להם. יש את הארגון הנפלא הזה של אפרת, אתם יודעים כמה אלפים של עוברים הם הצילו? כמה אלפים? זה לא יאומן. לפי החשבון של הסטטיסטיקה, הרציחות של העוברים הם במספרים אסטרונומיים, תבינו, והשם אצלנו תסתכלו איך הגויים האלה, כל אלה שסובבים אותנו, מתרבים, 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 אצלם אין דבר כזה שיעשו הפלה, ואנחנו, השם ישמור, הולכים ומתמעטים. למה זה צריך להיות ככה? למה אנחנו במצב כזה היום מנועה? ולא, לכל הפחות, אדם שיש בידו להציל נפש, יציל נפש, ידבר על ליבם, יסביר. הייתה אישה אחת זקנה באזור, באזור הדרום שם. בא הרב שלי לקהילה, אמר לי הרב תשמע אולי אם אתה תדבר איתה היא תשתכנע. אם לא, היא, הולך, היא כבר זהו היא כבר חתמה, היא קבעה תאריך, הולכת לעשות הפלה. ישבנו, דיברנו איתה שעתיים, שעתיים דיברנו איתה. על כל טענה שאתה אומר לה יש לה עשר תשובות. משהו לא יאומן, ממש לא יאומן. בסוף בסוף השתבח שמו עד בורא עולם. היא השתכנעה, השתכנעה אחרי כמה חודשים ילדה, ילדה בן. היא באה ואומרת, הרב, אתה לא מבין. אוי ואבוי לי אם הייתי הורגת את הילד הזה. זה הילד הכי מוצלח והכי יפה והכי טוב שיש לי מכל הילדים. יש לה שמונה ילדים, לא עם ילד אחד או שניים. היא אומרת, איך הייתי יכולה לעשות דבר כזה? אני לא יודעת איזה רוח שטות נכנס בי. לא יודעת מאיפה. והרופאים... מה, את צריכה כל כך הרבה ילדים, את לסוף תשתגעי, את תתמוטטי, שמונה ילדים זה מספיק, כבר עברת את המזמן, את מה שצריך. תראו, כל הזמן מסיתים ומדיחים אותה, והיא מסכנה, לא קל לה, אין לכם נמי, אבל אחרי הכל, לרצוח נפש? איך אפשר לעלות על ידה דבר כזה? יש מקרים שהפוסקים כותבים, מרן הרב עובדיה של תשובה ביבי עומר חלק ד', אם חס ושלום, העובר גורם למצב של סכנת נפשות אצל האימא מה זה סכנת נפשות? אני לא מדבר סכנת נפשות כלכלית סכנת נפשות אני יודע מה רוחנית סכנת נפשות פיזית האישה במצב שהיא מדממת, מאבדת דם או סכנה אחרת אנחנו אומרים תקשיב או שמפסיקים את הרעיון הוא שאמא מתה זה אחד מהשתיים אז זה אומר הציצי לעזר הדין של העובר הזה, יש לו דין רודף את האימא, שהוא עלול להרוג אותה. זה משהו אחר, וגם על זה צריך פסק של תלמיד חכם ששומע, שמבין את המצב, רואה באמת, מקבל נתונים מהרופאים, נתונים מדויקים, ברורים, יש רופאים, קלה דעת, אומרים, אחרי שאתה מדבר איתם, וכמה פעמים, דיברנו עם הרופאים, תגיד לי, זה כך או כך? אומר, אתה שואל שאלה טובה, אה? אני לא בטוח. אה, אתה לא בטוח? אתה מקודם דיברת בצורה חד משמעית. לא, אני לא בטוח. אז רגע, אפשר אולי לתת איזה טיפול, שאולי דרך הטיפול הזה זה יסתדר, ואחר כך נחליט? כן, אפשר. אה, אפשר? למה לא אמרת את האופציה הזאת לפני כן? מה אכפת לו, הם בקלות השם אצלנו. דברים נוראים. לא בזמנו, כשרצו לאשר את העניין של ההפלות, אז קמו הרבנות הראשית, קמה נגד הדבר הזה. מה הם אמרו? לא. אנחנו לא נאשר הפלות ככה בקלות דעת, צריך החלטה של שלושה רופאים כדי לאשר הפלה. ואז שלושה רופאים, איך אומרים? תשועה ברוב יועץ, צריך לכנס אותם, להושיב אותם. חלומות שוו ידברו. אתם ראיתם פעם שבשביל לאשר הפלה הושיבו שלושה רופאים? <אח> הם, אחד מהם מחליט, מחתים את שני החברים שלו והם שולחים אותה להפלה. מי מושיב שלושה? שלושה רופאים על כל הפלה? אין דבר כזה בכלל. נכון, רשמית זה צריך להיות ככה, אבל הם עושים את זה ככה, הם מאשרים את זה אחד עם השני. עם הזה... ואת... אומר לך, תחליל אתה רוצה הפלה, אני אביא לך את האישורים, אל תדאג. אני אעשה את הדרך את הכול. השם ישמור. רבותיי, זה רצח? זה דברים נוראיים. יש שאלות בפוסקים. שאלו את אחד מגדולי הפוסקים, שאלו אותו שאלה, שאלה השם אצלנו, שאלה של ממזרות. ואז אמרו לו, תשמע, אולי אפשר לעשות הפלה. שלא יבנה את הממזר הזה? <laughs> אל תשאל אותי שאלות כאלה. אני לא רוצה לענות על שאלה כזאת, אה? לרצוח בן אדם בגלל שהוא עלול להיות ממזר. אל תשאל אותי. לא רוצה לענות על שאלה כזאת בכלל. אומר המנחת יצחק, אתה יודע מה זה לאשר דבר כזה? זה צריך להושיב על זה סנהדרין, שדנים אה? בדיני נפשות? זה לא אפילו פוסק אחד לבד לא יכול לקבל לך הדבר כזה. מה אנשים יש להם קלות דעת בנושא הזה? לצערנו הרב, למה? כי הרוח של הדברים, של, ה, של הרחוב, זה מחשבה אחרת, זה הסתכלות אחרת. לכן צריך להיות זהירים. אנשים תופסים את התשובה הזאת של מרן הרב עובדיה, שדיבר על מקרה שהעובדה מסכן את האימא, מסכן את החיים שלה, ועושים מזה, אמרו הנה מה הרב עובדיה התיר, מה אתם עכשיו סתם מחמירים? מה הרב עובדיה התיר? אתה קראת את התשובה? אתה ראית באיזה מקרה הוא דיבר? ראית מה היה הנידון? שם השאלה אחרת בכלל, זו שאלה של רודף, זה משהו אחר. לא נדבר סתם על הפלה. אנשים אומרים, לא, מה, המצב הכלכלי ממלע קשה, הבית צפוף, קטן, אלה... ילדים שיש לנו איפה לגדל אותם. ועכשיו הילד הזה, גם איפה נשים אותו? אין איפה לשים אותו. <אח> אתה רוצה להרוג אותו בגלל שאין איפה לשים אותו? אז אם הבית שלך צפוף, יש לך ארבעה ילדים, תהרוג שניים מהם, ויהיה לך שניים. הבית שלך יהיה גדול, ומה הבעיה? אתה מוכן לעשות דבר כזה? אף אחד לא מעלה על דעתו, לא רק לא מעלה. תעז להגיד את הדבר כזה, תראה מה הוא יעשה לך. אה, ah, זה הוא מבין. שלהרוג שניים שנמצאים לו בבית, הוא לא הוא יעשה דבר כזה. ואת זה למה אתה הרוג? חוץ מזה, הגמרא אומרת, כל תינוק שנולד, נולד ופיתו בידו. הוא יכול להביא לך את המזל, הוא יכול להביא לך את ההצלחה, הוא יכול להביא לך את הפרנסה. אתה לא יכול לדעת. היינו פעם בבית של הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. באה אישה אחת עם בעלה, ברוכה בדמעות של איש. אומרת, אני רוצה שהרב יתיר לי, אני מבקשת. הרב ישב, דיבר איתה, הרב בן ציון עליו השלום אחר כך, בתוך הדברים, שמעתי אותו. אומר, תגידי, אם אני אגיד לך שעכשיו את צריכה בארץ השם ללדת את מלך המשיח, הוא יושיע את כל עם ישראל. תעשי הפלה או תשאירי אותו? אמרו אז מה, כל זרה. אני ארוג את המשיח? איך חשבו שאלו אותי דבר כזה? לא, חס ושלום, מה פתאום? אמר לה, מאיפה את יודעת מי הבן שלך? את יכולה לדעת מי הבן שלך? אולי הבן שלך זה המשיח. לא יכולה לדעת. אולי הוא יהיה אחד מגדולי ישראל. הוא יאיר את עיניהם של כל ישראל. אולי יעשה ישועות אחרות ויועיל לעם ישראל תועלת שאף אחד אחר לא יכול לעשות, רק הנשמה שלו. את לא יכולה לדעת דבר כזה. איך את לוקחת על עצמה אחריות כזאת? רק כשאמרה את זה, אמרה לו הרב, זהו, אני השתכנעתי, בעזרת השם אני אביא אחריו עוד כמה, שאחד מהם יהיה המשיח, אני רוצה שהבן שלי יהיה המשיח. אתה רואה, לפעמים זו שאלה של הסתכלות, איך אתה מסתכל על הדברים? אם אתה מסתכל בצורה מסוימת, זה נראה לך כל כך שחור, כל כך קודר, כל כך איום ונורא. מסתכל בצורה אחרת, אתה רואה דברים אחרים, אתה מבין דברים אחרים? כמה צריך, איזה חוכמה, תראו איזה חוכמה היה לרב עליו ושלום. איך הוא מצא את הדרך להגיד לדבר, וזה אמת, הוא לא שיקר אותה, מי יכול לדעת? אף אחד לא יכול לדעת, הנה, מה, ההורים של החכם מציון עליו השלום, היו אנשים פשוטים, אבא שלו היה סנדלר, מי היה אבא שלו? אבא של מרן הרב עובדיה היה חנבני, מוכר במכולת, מי נולד לו? גדול כל הדורות של הדורות האחרונים נולד לו, יכול לדעת? מי שיכול לדעת, אף אחד לא יכול לדעת, לא יודעים, אנחנו לא יודעים דברים כאלו לכן רבותיי צריכים להיות מאוד זהירים ואדרבא אם מכירים אנשים ויודעים שהם מסכנים מטעים אותם מבלבלים אותם צריך לדבר על ליבם צריך להסביר להם צריך לה, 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 להגיד להם כמה הדבר הזה חמור איום ונורא זה בגדר רציחה גמורה שמשמו אי אפשר בקלות דעת ככה לה, להקל בדברים כאלה דבר שני אומר מרן שגם אם חס ושלום מדובר באדם שהוא גוסס, צריך להיזהר לא לקרב את מיתתו. אומרת הגמרא, המעצים עיניו של מת כאילו שופך דמים. אתה רואה, בן אדם כבר גוסס. אז הוא אומר, בוא, נעצום לו את העיניים, ככה, איך אומרים, נגמור, נגמור יותר מהר. אומרת הגמרא, עצמת לו את העיניים, קיצרת לו את החיים בדקה, אתה נקרא רוצח. אסור לעשות לו שום דבר, להפך. צריך לעמוד לידו, לדבר עליו דברי כיבושין, דברי אמונה, לעודד אותו, להגיד לו אנחנו נמצאים פה לידך, אל תדאג, אנחנו מטפלים בך, עושים כל מה שצריך, אין לך מה לדאוג, הכל. להרגיע אותו, ככה הגמרא אומרת, שאדם צריך לדאוג שגם כשיחס ושלום יוצא את נפשו של מישהו, שתצא ברוגע, לא מתוך בהלה. יש אנשים, לא יכולים. זה קרוב משפחה שלהם. רואים את אבא שלהם, גוסס, הולך למות. צועקים, בוכים, עושים. צריך להוציא אותם החוצה. תגידו, תיסעו. אתם לא מסוגלים, אפשר להבין אתכם. זה אבא, זה אמא, מי יכול? זה קשה, אבל אתם לא יכולים. תצאו בחוץ, אל תצעקו פה, אל תעמדו פה, תבכו. זה לא טוב לנפטר הדבר הזה. צריך להבין, זה רגעים קשים. שום אדם לא יכול לעמוד בזה, זה קשה. אפילו אם זה לא קרוב משפחה. כל שכן, אם זה קרוב משפחה, כל שכן, אם זה אבא או אמא, זה קשה מאוד. אבל אסור להבהיל את הנפטר. צריך להוציא את האנשים האלה בחוץ, לעמוד לידו, להגיד לידו כל מיני מזמורים, להגיד לו קבלת עוד מלכות שמיים, לקרוא לו קרואה שמע ישראל, ולהגיד לו דברי כיבושים, נחת, שאנחנו לידך, אנחנו עוזרים לך, מטפלים בך, אפילו שאנשים חושבים שהם לא שומעים, הם שומעים, הם לא יכולים להגיב, זה משהו אחר, אבל צריך לתת לנפטר שיפטר בנחת לא מתוך בהלה וצעקות ודברים כאלה, כי הצעקות האלה לפעמים יכולים לגרום לו בהלה שתצא נפשו לפני הזמן. וזה לא טוב, זה חמור מאוד. וכל שכן וכל שכן, שצריכים להיזהר שלא יעשו מה שקוראים לזה היום המתת חסד. הם עושים לו המתת חסד. מה הוא אומר? אה, מסכן הבן אדם הזה סובל, בוא אנחנו נקל מעליו את הייסורים. איך? אתה יכול לרפות אותו? אה, זה אי אפשר לרפות את האדם כזה. אז מה? הוא אמר לא, ניתן לו מורפיום ככה ברמה גבוהה, ניתן לו איזה חומר הרדמה, וישן שנת חולמים. רבותיי, זה לא המתת חסד, זה רצח, זה רציחה גמורה, זה השם אצלנו, כמה צריכים להיות זהירים מזה. ודווקא ברגעים האלו, צריך שקרובי המשפחה יהיו שם, ויגידו את זה לרופאים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אנחנו מבקשים לא לקצר לו את החיים. אנחנו רוצים שתשאירו אותו חי עד כמה שניתן. זהו. יש מקרים שכותב הציצל עזר, אם למשל רואים שהאדם הזה מתייסר בייסורים, מנסים לעזור לו, אבל סוף סוף השם אצלנו, החולי שלו לא כבד, הוא סובל ייסורים. אומר הציצל עזר, במקרים כאלה לא צריכים לעשות פעולות של החייאה. לא צריכים ל... להאריך לו את החיים כדי שיתייסר. אבל אסור לעשות שום פעולה מקצרת חיים. שום פעולה שמקצרת חיים אסור לעשות. לא להאריך את החיים זה משהו אחר. הנה לכם עמי. בפרט אם זה באופן מלאכותי. או היום יש להם הוראות, כל אחד שנפטר תעשה לו החייאה. למה? אולי הוא יקום. טוב, הוא בן מאה, ואתה עושה לו החייאה אולי יקום. מה, מה אתה חושב שיקום? אתה מחיה מתים, מה אתה חושב לעשות בהחייאה? שואלים לעשות לו החייאה או לא? לא. בשביל מה אתה עושה לו החייאה? נפטר. לא, אתה עושה לו החייאה למה? הוא נפטר, זהו. אז אין. זה משהו אחר. או, כמו שאמרתי, מסכן, מתייסר בייסורים נוראיים ונפטר. לא צריכים לעשות פעולות כדי לעשות לו דברים מלאכותיים, <coughs> להחזיר אותו לחיים או להאריך לו את החיים. אבל אסור לעשות שום פעולה שמקצרת לו את החיים. לא ישירה, לא עקיפה, שום כלום. לא לתת לו זריקות, לפעמים צריכים לתת לו, מסכן, ורוב הכאבים, האיסורים שהוא סובל, חייבים לתת לו משככי כאבים ברמות גבוהות, אבל הם יודעים את המינון, הם יודעים איזה מינון זה רק משכך לו את הכאבים, ואיזה מינון הורג אותו, אז הם אומרים לו, עוד קצת, עוד, עוד מנה אחת, ואיך אומרים, הוא לא ירגיש את הכאבים, כן, לעולמי עולמים הוא לא ירגיש את הכאבים במילים אחרות זה היה לרצוח אותו. צריכים לעמוד על המשמר, להיות שם על ידם ולהסביר להם שאנחנו לא מסכימים למצב כזה שחס ושלום יקצרו את החיים של החולה. זה לא נקרא המתת חסד. זה גם מושג מעוות של עיוות של היושר. מה אומרים? המתת חסד. זה תר דה דסת רשאין כדוגמתו בעולם. זה בן אדם אומר אני רוצח אותו בחסד. אתה רוצח. מה זה רוצח בחסד? איזה מין דבר זה? איך אפשר להגיד משפט כזה? המתת חסד. זה רצח. אלא מה? שוב, זה המכבסת מילים. זה בפרט אם מדובר באנשים מבוגרים. הם, הרי איך הם עושים חשבון? הם לא עושים חשבון מה נקרא רצח, מה נקרא הצלת חיים, מה נקרא. הם עושים חשבון, יש תפוסה של 120% בבית חולים. אבל מה צריך לעשות? צריך לפנות מיטות שיעלו לקבל חולים חדשים זה מוסיף חשבון הזקן הזה, מה ייתן לך ומה יוסיף לך? הוא רק עול על הציבור אבל יבוא חולה צעיר, אפשר לרפא אותו, לחזק אותו הוא יתרום למאמץ הכלכלי של המדינה הוא יעבוד, הוא יחזיק את המשפחה שלו הוא יותר משתלם מאשר הזקן הזה אז מה נעשה? בואו נוותר על הזקן ונכניס את הצעיר זה חשבון של ראש עקום, זה ראש של גויים חושב עכשיו כזאת. הגמרא אומרת, בכי דוחים נפש מפני נפש, אנחנו יכולים לדחות נפש מפני נפש אחרת? לא מזלזלים בחיים של אף אחד. צריכים לעשות השתדלות והצלה של כולם, אבל אתה לא יכול לרצוח אנשים כדי להביא אנשים אחרים כשאתה עושה שיקולים זרים, את מי להרוג ואת מי להשאיר, השם אצלנו איך אפשר לעלות על הדעת כאלה דברים. ולצערנו הרב חלק מהמקומות זה השיטה של העבודה, אמנם לא אומרים את זה בפה מלא, אבל ככה זה עובד, בפרט אנשים מבוגרים שנמצאים בבתי חולים סיעודיים, שם צריכים משמר כפול ומכופל. כי הרבה פעמים המשפחות לא לידם, ולא יודעים מה קורה שמה, ואז רואים שזה כבר, איך אומרים, נהיה, הוא נהיה עול על הצוות, הוא נהיה מטריד, הוא נהיה מטריד. אז הם דואגים שלאט לאט, איך אומרים, ילך. אתמול סיפר לי מישהו, אמר לי, תלך לשם, תראה. שמים לידם את המגשים של האוכל בשעה של האוכל, גומרים את הזמן של האוכל, לוקחים את המגשים, שמים על העגלה והולכים. הוא, הוא לא אכל כלום! הוא אומר, אדוני, אנחנו לא מסעדה פה לתת את האנשים לאכול. הוא, שמנו לו לא את האוכל. יאכל, יאכל, לא יאכל. מהרעב הוא ימות. <laughs> הוא... <laughs> הוא לא אוכל. בבוקר לא אכל. בצהריים לא אכל, בערב לא אכל. נו, בן אדם בריא, שאין לו שום בעיה, לא יאכל כל כך הרבה ימים, ימות. זה מסכן חולה שממילא הוא חלש. הוא לא אוכל כל הזמן, מה אתם חושבים שיהיה איתו? הוא אומר, אנחנו לא מאכינים את החולים. אנחנו מטפלים בהם, אנחנו לא מאכינים אותם. אם הוא לא אוכל, בעיה שלו, כנראה הוא לא רעב. כל ימים הוא לא אוכל, כנראה הוא לא רעב. מה הולך פה? אף אחד ידאג להאכיל אותו. אם מישהו מהמשפחה לא יהיה שם ולא ידאג להאכיל אותו, ושיהיה לו אוכל שמתאים לו, שהוא יכול בכלל לאכול אתה במצב כזה, כמו שהוא נמצא הוא לא יכול תמיד ללעוז, לא יכול לאכול צריך לדאוג שיהיה לו אוכל שמתאים לו אז מה אתה חושב שיקרה? לאט <אד> לאט, גם אם לא מהחול, הוא לא ימות מהחולי, הוא ימות מהרעב ואתה לא צריך לדאוג לו אבא שלך, אימא שלך נמצאים במצב כזה, אתה לא הולך לראות מה קורה איתם לא, כבוד הרב, הוא בבית חולים זה בית חולים סיעודי, הם מטפלים בהם הם מטפלים בחולאים שלהם הם לא מטפלים לתת להם, להם לאכול בן אדם יכול למות מהרעב, מבחינתם, מה זה משנה למה הוא מת? מת, התפנתה מיתה, חזק ברוך, זה מה שצריך, יאללה, בדיל ויעבור. השם <שמע> ישמור, זה דברים נוראים, זה קלות דעת של חיים של אנשים, רבותיי. ומבחינת התורה אין לנו הבדל בין אדם זקן לאדם צעיר, לעובר לזה, נפש זה נפש, בכל מצב זה נפש. לכן צריך להיות מודע. השם ישמור שלא נצטרך ולא נגיע למקומות האלה. אבל אם חלילה וחס קורה, צריכים לעמוד על המשמר, צריכים להיות שם, צריכים להיות לידם, לדאוג להם, להאכיל אותם, שיקבלו את הטיפול הנכון, שלא יעשו להם כל מיני דברים, כמו שאמרנו, שחלילה וחס מקצרים את החיים. כשהם רואים שהמשפחה נמצאת והם עם יד על הדופק ובודקים מה קורה, הם יותר נזהרים, הם יותר נזהרים. אבל אם לא, השם אצלנו, לאיזה מצבים יכולים להגיע עם הדבר הזה? לכן צריכים להיות ערניים לדבר הזה, וכמו שאמרנו, לא לגעת באדם שהוא גוסס. אסור להעצים את העיניים שלו, אסור לצעוק לידו, להביל אותו, אסור לעשות דברים שחלילה וחס יקצרו את הזמן של החיים שלו, אפילו בדקה אחת אסור לנו לעשות דברים כאלה. צריכים להיזהר מאוד מאוד שאדם יקפיד לשמור על אורך רוח במצבים כאלה. לפעמים <ערב> זה לא, לא קל, אבל זה החובה שלנו. כמו שאדם מצווה לדברים מסוימים, ולא תמיד זה קל, גם בדבר הזה, זה לא תמיד זה קל. לפעמים אם הקרובי משפחה לא מסוגלים, יבוא מישהו שהוא קצת פחות קרוב, וזה, איך אומרים, יכול לשאת את הצער הזה, ולעזור למשפחה שהם לא מסוגלים לראות את אבא שלהם ככה, לראות אימא שלהם ככה. יבוא מישהו אחר, יעזור להם כדי שחס ושלום לא יקצרו את ימיו של החולה.

לאנשים אחרים. יש דברים שגם אחרי שהוא נפטר עדיין בזמן קרוב לפטירה אפשר להשתמש <coughs> בחלק מהאיברים שלו. למשל, לגבי הקרנית של העיניים. שמה, לא ברגע שאדם נפטר, העבר הזה מפסיק לתפקד ואי אפשר להשתמש בו. אפשר גם כמה שעות אחרי הפטירה, סמוך מאוד לפטירה, להשתמש בקרנית כדי <coughs> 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 להציל אנשים אחרים שהם יוכלו להתרפא בעיניים שלהם לראות במרן הרב עובדיה יש לו תשובה על זה ביביע עומר חלק ג' גם הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום כתב לו שם תשובה היה משא ומתן בין שני הגדולים הללו בנושא הזה והרב עובדיה אומר שבמקרה שבאמת זה מועיל להציל ראייה של אנשים אחרים אז אינה חינם היא הדבר הזה מותר אבל אם מדובר באדם שבא לתת איברים אחרים שמה יש עם זה בעיה הלכתית חמורה מאוד מאוד. למה? כמו שאמרנו, כל עוד שהאדם הזה חי, אסור לנו לעשות שום פעולה שתקצר את החיים שלו וכל שכן תרצח אותו. ובהרבה מהאיברים, אם האדם הזה כבר מת, אין תועלת לקחת את האיברים שלו כי הם כבר לא מתפקדים. אז מה יקחו? יקחו מתים בבית הקיברות, יקחו מהם חלקים? <coughs> זה לא מועיל. ממילא <coughs> <coughs> בוודאי שהדבר הזה אסור. אלא מה? יש מקרים קיצוניים יוצאי דופן שבהם, אבל אני אומר ממש, זה מקרים מאוד מאוד קיצוניים יוצאי דופן, שבהם אולי יש מקום להתיר כדי להציל חיים של אנשים אחרים, כי האדם הזה כבר מבחינת ההלכה מוגדר מת. המכונות רק מחזיקות אותו. זה אין לו חיים שהוא חי בעצמו, רק המכונות מחזיקות אותו. זה מקרים מאוד נדירים. עכשיו, כל גדולי הפוסקים נזהרו לא לפרסם פסקים בנושא הזה. למה? בגלל הבעיה שאתה יכול להגדיר את ההגדרות שלך בצורה הכי ברורה בפסק ובניירות, <coughs> בשטח זה לא עובד. בשטח זה לא עובד. למה? <coughs> כי הם באים ואומרים, שמע הנה, מה שהוא כתב שם בתשובה שהוא מתיר במקרה כזה וכזה, זה המקרה שלפנינו. אבל אתה רואה אותם, הם קורצים עין אחד לשני. רואה, איזה רחוק להיות מהמקרה ההוא. אבל, לפי ההבנה שלהם, <coughs> איך אומרים? חלל שבת אחת כדי שישמור שבתת הרבה. בוא נרצח בן אדם אחד ונציל חיים של עשרה אנשים. איפה ראינו דבר כזה בתורה? שדוחים נפש מפני נפש. אין היתר לרצוח בן אדם אחד גם אם אתה יודע שברצח של הבן אדם הזה תציל עשרה אנשים. אין חנמי. אין היתר לעשות דבר כזה. מבחינת ההלכה, מבחינת התורה, אין היתר לעשות דבר כזה. אבל מבחינתם, הם שוב, הם עושים שיקולים מתמטיים, לא שיקולים הלכתיים. מה, מה ההיגיון? מה ההיגיון? יש בו בן אדם פצוע, יש בו בן אדם חולה, שאנחנו יכולים להשתמש באיברים שלו ולהציל עוד עשרה אנשים אחרים. אז מה יותר טוב? להשאיר אותו עד שימות לבד ונאבד את העשרה האנשים האלה או שנהרוג אותו ונציל עשרה? זה הרבה יותר טוב ככה השיקול שלהם ולכן כשאתה נותן פתח בהלכה לדבר כזה לצערנו הרב זה נהיה מספחת ואחר כך זה גולש גם למקומות אחרים היה לפני כמה שנים דיון כזה אדם שמבחינת הרפואה הוא מוגדר כמוות קליני. הגזע המוח שלו נפגע והוא כבר מוגדר כמת אבל הוא נושם, יש לו נשימה. השאלה האם דבר כזה נקרא מת או שזה עדיין נקרא בן אדם חי שאסור לעשות לו שום דבר זה היה בזה רעש גדול, דיון גדול בפוסקים וגם להחליט שבאמת מבחינת גזע המוח הוא כבר נפטר זה לא היה דבר פשוט. יש שלוש מכונות כאלה בכל הארץ שמסוגלות לתת תשובה ברורה שמבחינת גזע המוח הוא מת זה רק שלוש מכונות כאלה יש ואז הוציאו איזה פסק שאם באמת יבדקו אותו במכונה הזאת והתשובה תהיה חיובית ויושיבו איך אומרים את השלושה פרופסורים שיקבלו את ההחלטה ואז יתירו לקחת ממנו איברים. זה היה פסק מסוכן ביותר רבותיי. למה? כמו שאמרתי לכם. הנה, עכשיו מה הם עושים? הם רוכבים על הפסק הזה, ואיך אתה נותן פסק כזה, הוראה כזאת, לנתח ולפזר את האיברים שלו בזמן שאין לך בכלל בבית חולים את המכונה הזאת. אין לך את המכונה הזאת בבית חולים. והפסק היה מותנה, שרק המכונות האלה יכולות לקבוע. ואחרי זה צריך להושיב את השלושה פרופסורים הם מדלגים על השלבים האלה לצערנו הרב ולוקחים איברים של אנשים שמבנת ההלכה אסור להרוג אותם והורגים אותם והם מחיים כאילו אנשים אחרים אז לכן... הלכה אסור לתת הסכמה בוודאי מה השאלה בכלל לכן אני אומר צריכים להיות זהירים... הם מפרסמים שזה טוב ומותר בסדר <coughs> אז <coughs> אני, <coughs> אני, <coughs> אני, <coughs> אני אמרתי לך <coughs> אני אמרתי לך מה דעת הגדולים שאנחנו הולכים בעקבותיהם עכשיו אתה רוצה לסמוך על אחרים לחיים טובים ושלום אתה יודע אני אף פעם לא כופה את דעתי על אף אחד תעשה מה שאתה חושב מה שנראה לך אבל צריכים לראות מה ההגדרה של התורה אנחנו לא יכולים להיות חכמים מהתורה אנחנו גם היינו יכולים להבין שאולי באמת כדאי להרוג בן אדם אחד ולהציל עשר אבל אם אתה אומר אדנו שהשיקול הזה לא נכון ומי שעושה את זה נקרא רוצח, אז אנחנו יכולים להיות יותר חכמים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים להיות יותר טובים ממנו, אנחנו kita... לא יכולים להחליט דברים כאלה, זה לא החלטה שלנו, זה החלטה כמו כל שאלה הלכתית של התורה, מה התורה אומרת, לא מה אנחנו חושבים, לא מה נראה לנו. לכן צריכים להיות בדבר הזה זהירים מאוד. יש מקרה אחר, שמרן הרב עובדיה דן על זה ביביע עומר, פעמיים הרב כותב על זה, זה לגבי תרומת כליה. אדם שתורם כליה, זה משהו אחר, זה הרב עובדיה כותב, שהנה חינמי אם אדם ברוך השם בריא ושלם והכל אצלו בסדר ויש לו איזה קרוב משפחה או יהודי אחר שצריך כליה והמצב שלו חמור, אנשים לא יכולים להיות מחוברים יותר מדי זמן לדיאליזה זה גם לזה יש איך אומרים יש, יש גבול יש, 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 יש בזה מגבלות עכשיו יש לו התאמה שהוא יכול לתרום כליה אומר הרב עובדיה, לא רק שהוא לא נקרא חובל בעצמו, שהרמב״ם כותב, שאסור לאדם לחבול בעצמו. אנשים חושבים, שמע, הגוף שלי ברשות עצמי, אני אעשה עם עצמי מה שאני רוצה. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. אני רוצה לעשות ככה, אני רוצה. הלו, הגוף שלך זה פיקדון, זה לא שלך. זה של הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לך פיקדון שאתה צריך לשמור עליו, ואתה לא יכול לעשות בזה מה שאתה רוצה. אתה יודע, יש תשובה ביבי עומר, שגם כן דן בשאלה דומה לזה. הוא אומר, באה איזה בחורה, אומרת, כבוד הרב, אני רוצה לעשות ניתוח פלסטי, לקצר את האף שלי. אני רוצה לעשות אף יותר קטן. למה? אומר, זה, מה זה? נולדה עם אף של נפוליאון. אוי, זה, איש טבח שמול ה... הפך כמגדל הלבנון. צופה פני דמאסק. אומר, כבוד הרב, כל מי ששומע את השידוכים, כל מי שבא... אומר וואי בחורה כזאת איזה מידות איזה זה איזה כישרונית איזה מה בטח רוצה בא לפגישה אחרי פגישה אחת לא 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 למה אומר בדיוק הפסוק בשיר השירים התקיים בה לא לא יכול לא יכול לסבול אז היא מסכנה רוצה לעשות ניתוח יש שאלה גדולה ביבי עומר חלק ט' אם מותר לאדם לחבול בעצמו אתה חובל בעצמך אומר מה זה? מה זה אומר חובל בעצמי אתה תגיד לי מה לעשות בעצמי? אני ברשות עצמי, אני אגיד לעצמי, מי יגיד לי מה אתה זה ומדיבה? אתה טועה, אתה רואה עצמך. הגוף שלך פיקדון בידך ואתה מצווה לשמור עליו, זוכר לחבול בעצמך. אין לך היתר. רק במקרה הזה אומר הרב עובדיה, כיוון שזה לתועלת של השידוכים, שתזכה לקיים מצווה, להקים בית. וגם היא עושה את זה לתועלת, לא סתם ליופי. יש כאלה לא, הסנטר שלי לא נראה לי. אני רוצה סנטר יותר משולש. לא, עושה ניתוח בסנטר. טוב, אגב, מה? האף, לא, לא, טוב האף. גם האוזניים קצת תיכבץ אותם. הלו, זה לא תוכנית כבקשתך. זה מה שהשם ברא אותך. זאת אומרת, תסתדרי, מה שיש לך. תשים עגלים יפים, תראי יותר טוב. מה זה השטויות האלו? זה, אין יותר. אבל אם מדובר בכבוד הבריות, שזה עלבון. או יש לה שאלה של השידוכים, שזה מפריע לה, מסכנה, אני לא יכול להקים בית. זה מקרה חריג, אז הרב עובדיה אומר שזה מותר. אפילו דברים כאלה, מה זה זה, זה, זה ניתוח פשוט. אפילו זה, אין יותר סתם לעשות דברים שהאדם חובל בגופו. אין שום יותר לעשות דברים כאלה. אז ממילא, בוודאי ובוודאי, עכשיו האדם שואל מה, ניתוח של תרומת כליה זה לא פשוט? זה מסוכן גם. אפילו אחי אומר הרב, שומר מסווה לא ידע דבר רע. למה? אנחנו רואים, אדם יכול לחיות עם כליה אחת, חיים טובים, מתוקנים, הכל בסדר. עושים לו בדיקות לפני כן, רואים שהוא בריא, אין לו בעיות, אין לו איזה משהו במשפחה, איזה משהו תורשתי בנושא של הכליות, הכל אוסטו תקין, הבריאות שלו תקינה, הכל בסדר. הוא יכול להציל חיים של אנשים אחרים, אומר הרב, שומר מצווה לא ידע דבר רע, אדרבה, תבוא עליו ברכת טוב, הוא עשה דבר גדול. זה כליה. זה משהו אחר, זה דבר יוצא דופן שאדרבא, אפילו הרב מעודד את זה אם באמת זה מתאים ואפשרי, הרב מעודד את זה אבל זה מקרה חריג, לא שסתם באופן כללי ככה לתת זה השם אצלנו, לפעמים אתה יודע מה זה גורם? לפעמים זה גורם שאנשים מגיעים למצב חמור ואפשר להציל אותם אבל הרופאים לא דואגים להציל אותם למה? אומרים תשמע, המצב שלו חמור להשקיע בו צריך להשקיע בו המון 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 כדי להציל אותו מצד שני, אם עכשיו נפרק אותו לגורמים ונתרום את הלב שלו לזה ואת הכליה שלו לזה ואת הריאות שלו להוא ואת הזה שלו לכמה וכו' ושמה, נציל עכשיו עשרה אנשים <אז>, אז מה יותר טוב? מה יותר טוב? אולי יותר טוב שלא נטפל בו ושיגיע למצב קריטי וניקח את הדברים שלו לעשרה אנשים מאשר לטפל בו וזה גורם שכשיכלו להציל אותו לא הצילו אותו אפילו כי הם מבינים שחבל להשקיע בו או להציל אותו הנה אפשר להציל עוד עשרה אנשים. השיקולים לא ברוח התורה. השיקולים האלה לא ברוח התורה. ולכן אסור לאדם להביא את עצמו למצב כזה שחס ושלום יעשו איתו דברים שלא, שלא נכונים על פי דעת הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יכולים רבותיי להיות יותר רחמנים מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הוא אב רחמן, הוא יותר רחום מכולנו. הוא יודע מה הוא עושה עם האדם, הוא יודע מה הוא מביא על האדם. השם ישמע, אנחנו מתפללים כל הזמן. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שינהג איתנו במידת החסד והרחמים ושכולם נהיה בריאים ושלמים Amen. שלא יהיו איסורים לאף אחד בעם ישראל Amen. שכולם יהיו שלווים ושמחים Amen. אבל אם הקדוש ברוך הוא עושה, הוא יודע מה הוא עושה אתה עולה עכשיו להיות יותר צדיק ממנו? לבוא להגיד לא, אני מרחם עליו, בוא נהרוג אותו יש סיפור אדום מפורסם שאחד שעשו לו את זה אחר כך הוא בא בחלום לרופא אמר לו, אני תובע אותך בשמיים על מה שעשית למה? הוא אומר, עוד חצי שעה של ייסורים, היה נכנס ישר לגן עדן. עכשיו, מה הוא עשה לו? קיצר לו את החיים שלו, כאילו הציל אותו מהייסורים, עכשיו הוא יסבול עכשיו ייסורי גהנם, עד שייכנס לגן עדן. שמע, מה אתה יותר חכם מהקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה. אתה בא להתערב לו, להיות יותר צדיק ממנו? כמה זה דברים שאנחנו, קשה לנו להבין, אבל אנחנו מאמינים לתורה, מאמינים לחכמים. מה שהם אומרים, זה האמת. לכן צריכים להיזהר מאוד מאוד רבותיי, לא להיות קלי דעת, להיגרר אחרי השיקולים האלה שהם לא תמיד לפי דרך התורה, לא לפי דרך הקדוש ברוך הוא. מה רצית? הראשונה, שמונשם במכונת הנשמה, האם מותר, באיזה שלב בכלל מותר לכבוד שאלה אחת. אדם שתרם את הקרנית העין שלו, למי המצווה הולכת? לזה שהלית לתרום את הקרן העין שלו או לזה שנפטר? טוב, אתה שואל שאלה אחת, אדם שמחובר למכונת הנשמה והוא לא נושא בכוחות עצמו, האם מותר לנתק אותו ממכונת ההנשמה? אז ברור שהדבר אסור. למה? הרי שכבר הוא מחובר למכונת ההנשמה וכרגע הוא נושם נכון שהמכונה מנשימה אותו, אבל סוף סוף הוא כרגע מוגדר כחי, הוא מוגדר כ... כאדם נושם, נכון? אדם כזה, שיש לו אישה שנשואה אליו, אפשר להגיד, לא, הוא כבר נקרא מת, יכול להתחתן עם מישהו אחר? לא, הוא, הוא לא מת. הוא אומר גם, אבל המכונה מחזיקה אותו, אז מה, אשתו נהייתה אשתו של המכונה? <laughs> לא, היא <laughs> <laughs> אשתו, עדיין <אדנו> הוא לא מת. <laughs> אז לכן, כיוון שהוא לא מוגדר כמת מבחינת ההלכה, אסור לנו לנתק אותו ממכונות הנשמה. כל עוד הוא מחבר, אסור לאנשים... מה? מותר לו לחבר. אמרתי מקודם. אם האדם הזה הוא סובל ייסורים קשים ונוראים ועכשיו אומרים לך, אם לא נחבר אותו ממכונות הנשמה, יכול להיות שהוא ימות. אז במקרה כזה, יש מקום בהלכה לומר שלא צריך לחבר אותו, אבל שוב, צריך לשאול בורא הוראה פוסק. שייתן לך פסק על המקרה הזה, צריך לשמוע את כל המכלול של הדברים ואז לקבל החלטה. אבל הציצי לזה אומר שבמקרים כאלה יש מקום לא להצריך אותו להערכת חיים מלאכותית. כשהוא נפטר לא לעשות לו הערכה מלאכותית, אבל אם עשו, לא שאלו, עשו, עכשיו אסור לנתק אותו מהמכשירים האלה. אין מגבלה של זמן. אנחנו לא יכולים לנתק אותו מהמכונות האלה. מה, מה? זה לא יהיה שנים, מה תדאג? <coughs> אבל זה, יכ... כן, תאורטית כן, יכול להיות גם שנים, אתה לא יכול כזה, איך אומרים, להפסיק לו את החיים שלו. <שמע> זה לגבי השאלה הראשונה. <שמע> השאלה השנייה שאלת, אם אדם לקחו את הקרנית של העין שלו ונתנו את זה למישהו אחר, כדי שיזכה למאור עיניים, למי המצווה הולכת? אם המצווה הולכת לזה שחתם, או לזה שלקחו ממנו? <שמע> התשובה מזה שלקחו ממנו. של מי הקרנית הזאת? הוא לא צריך לקבל החלטה, כן? הוא יודע את החשבונות ונותן לו את השכר הטוב על מה שבזכותו אדם אחר זכה למאור עיניים. כן. דילול עוברים. טוב, זה עוד נושא. בלי נדר אנחנו צריכים לעשות את הרב בן ציון עוד שיעור אחד בענייני רפואה. כן, כי פה אני רואה כולם דוקטורים ופרופסורים. כל מיני זה, אז אני אחוזי. הרב, הרב, האם מבחינה עקרונית... הוא באמצע? מי באמצע? הוא באמצע דלולו בריאים, עכשיו אתה מדבר עקרונית. באת בלי המכשיר היום? היום באת בלי המכשיר? כן. יופי, אז איך שמעת אותי? כנראה אתה שומע גם בלי המכשיר, אתה שם את זה לאחיזת עיניים נגד עין הרע. נגד עין הרע הוא שם את זה. טוב, זו שאלה רבותיי, כשעושים בדרך כלל הפריות חוץ גופיות, אז לפעמים נוצר מצב שיש כמה עוברים. עכשיו גם שמה צריך לזה פסק של מורה הוראה, למה? הם עושים חשבון עוד הפעם, חשבון של כדאיות חשבון של סיכוי מול סיכון ואז הם אומרים תשמע אנחנו רוצים שהטיפול להפריה הזה יצליח כולם רוצים שבעזרת השם זה יצליח עכשיו אם יהיה לה ארבעה עוברים הסיכוי שיהיה לה הפלה הוא גבוה <coughs> לעומת זה אם אנחנו נהרוג שניים גימטריה דילול זה נהרוג שניים אז <coughs> השניים האחרים ינצלו אז מה יותר טוב, להשאיר את כל הארבע ואולי כולם יפלו או שנדלל גימטריה נהרוג שניים ונשאיר שניים? שאלה נכונה, יפה, אז יכול להיות שיש פה לשניים דין רודף ואז ממילא הם עלולים להרוג את השניים האחרים עכשיו, מי מהשניים הרודף? מי אמר לך מי הרודף? זהו זה, הנה אתה רואה? זה שאלה. לכן אני אומר, אלה דברים, השאלה שלך נכונה, אני לא אתן לך תשובה. למה? צריך לבדוק כל מקרה ומקרה לגופו. זה תלוי מאוד מה הגיל של האישה, זה תלוי מאוד מה עבר שלה, הרקע שלה בעבר, זה תלוי בהרבה דברים. יש אישה שהיא כבר מבוגרת, היא מעל גיל 40, <coughs> היא לא תחזיק הריון של ארבעה עוברים. ויש אישה... שבגיל שלה היא יכולה להחזיק ארבעה עוברים גם בצורה טבעית. מה, יש אצלנו בשכונה אחת, ילדה רביעייה. כן, ילדה רביעייה. כולם בריאים, שלמים, חזקים, והיא שטרית יותר מהם. מה זה, חביבי, הולכת עם העגלה של ארבע, כמו 150 כוח קוחצוס. אה, זוהבת, אתה יודע, מה זה, חבל לך על הזמן. כן, היא מפורסמת בכל השכונה. כולם אומרים אה, זאת האמא של הרביעייה לא משנה שגם קיבלה טיטולים בחינם, קיבלה עגלות בחינם, קיבלה, שתבח שמול העד, הרבה הטבות. בסדר, ההיריון לא היה קל, לא היה קל. אבל ברוך השם עברה, כולם נולדו, בריאים ישו, הכול בסדר. אז אי אפשר להגיד בזה כלל. טוב, נראים לי, לא, מה, בטוח, כאן, תעשו דילול, תעשו דילול, תעשו דילול. הלו, הלו, אל תהיה בזיז כזה מהר. יש בזה הרבה הרבה פרמטרים שצריך לקחת אותם בחשבון. אבל השאלה נכונה, כן, יש מושג כזה בהלכה גם כן, שמתחשבים בדברים הללו. טוב, רבותיי, נעצור פה להיום, בעזרת השם שיהיה בשורות טובות לכל עם ישראל. אמן. אומר...